Israelul începe ofensiva la scară largă în fâșia Gaza într-un mesaj care seamănă cu faimosul discurs al lui Winston Churchill. Șeful comandamentului Sud IDF, generalul major Yaron Finkelman, anunță că israelienii vor lupta pe alei, în tuneluri și acolo unde va fi nevoie și că nu poate exista niciun rezultat în afară de victorie. תחנות פיקוד הדרום כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. לא משנה כמה תהיה ארוכה הלחימה, כמה קשה, אין תוצאה אחרת מלבד ניצחון. נילחם במקצועיות ובעוצמה לאור ערכי צה"ל עליהם חונכנו, ובראשם הדבקות במשימה והחתירה לניצחון. אנו נילחם בסמטאות, נילחם במנהרות, נילחם היכן שצריך, ונכה את האויב המתועב מולו אנו עומדים. אחי הלוחמים